אהלן נועם, מה קורה? טוב, מה העניינים? בסדר? אתה מתרגש? עוד לא. עדיין לא. יש לי מדריך ישראלי. כן. קנדה, אבל עדיין לא. מה הסיכויים, נכון? כן. קטן מאוד. אחלה. תגיד, אתה מפחד? יש לי בעיה של פחד. לא משפיע עליך? עוד לא. יש שתי סוגים של אנשים שאומרים לי זה, אלה שמשקרים ואלה שמשוגעים לגמרי. איזה סוג אתה? משוגעים? אחלה, אתה במקום הנכון. אז תגיד לי נועם, למה אתה לבוש היום כמו פאור רנג'ר? מה קורה פה? לא יודע, מה שהבאת לי לבשתי. מה אתה עומד לעשות? לקפוץ מהמטוס. לקפוץ ממטוס, אה? אתה לגמרי משוגע. אפשר לעשות סלטות כזה? אפשר, חובה, אי אפשר בלי. אופה. אחלה. אז נועם, איזה סיבה מיוחדת למה אתה קופץ ממטוס היום? האישה המדהימה, עשתה לי מתנת יום הולדת. מתנת יום הולדת, מגניב לגמרי. אתה הולך לזכור את היום הולדת הזה להרבה זמן. כן, זה בטוח. אוקיי, נועם, היום אנחנו טסים כל הדרך ל-10,000 רגל, ואז אנחנו צומחים בחזרה למטה, 180 קילומטר לשעה. אנחנו הולכים לשרוף את השמיים, זה הולך להיות מדהים, אתה הולך ליהנות. מילים אחרונות לאנשים בבית לפני שאנחנו עושים את הדבר המטורף הזה? אוהב אתכם. אחלה, נראה אתכם אחרי זה. אוקיי, היי פייב, let's go skydive. I'm going in for the kill. I'm doing it for a thrill. Oh, I'm hoping you'll understand. And I let go of my אתה מרגיש בחיים? איזה חזק, אחי. נהנית?
פיזיץ על העץ. פיזיץ על העץ, כולנו חיים בחזרה על כדור הארץ. מה אתם אומרים, קצת כיף? בלום, בלום. אני בדרך לראשון. איזה כיף. מה הכי אהבת, את הצניחה או את המצליח? לא, קפיצה. קפיצה, הצעד הראשון. העיגולים אבל מטורף. העיגולים כיף. העיגולים כיף, אבל הזה הכי כיף. חברים, תודה שבאתם. תודה. נראה אתכם פה פעם הבאה. תודה רבה.